ננסה דמות אגדית כמו בסרטונים הקודמים. כלום לא נורא. אני באמצע. לא עשה לנו כלום, ננסה. למה בזמן בטבעת טובה בעולם? כלום. ננסה להשיג. זה בברול צ'יטים, ברול נרמדי. בטעות קטן. אבל הוא טוב, חברי אני יודע. חברים יקרים, למה עם שלי? חברים יקרים, יאללה, אנחנו בוא, אין שיט. גבירותיי ורבותיי, עכשיו מנסים להשיג כלום. יאללה, הולכים Just be here.